היום לפנות בוקר התקבל אירוע של שמיעת ירי בג'ווריש. ניידות שהגיעו למקום הבחינו באדם ירוי בתוך רכב. בפעילות נחושה, מהירה, אמיצה של השוטרים שהיו פרוסים בשטח, בוצע מרדף אחרי רכב אשר חשוד במעורבות באירוע. הרכב לבסוף נעצר, נתפס בתוך הרכב שני חשודים והאמצעים שהם שישו כנראה לאירוע הירי. משטרת ישראל פועלת בנחישות סביב השעון כנגד העבריינים וארגוני הפשיעה המשפיעים על אירועי האלימות והפשיעה החמורה בכלל. אנחנו מבצעים פעילות סביב השעון עם כוחות מיוחדים. משטרת ישראל פרסה בשבועות האחרונים כוחות גדולים ברחבי הארץ, במוקדים אשר משפיעים על האירועים האלה, בדגש על המגזר הערבי. הפעילות היא בסופו של דבר נועדה כדי להחזיר את תחושת הביטחון לתושבים ולתפוס את העבריינים האלה ולשימם מאחורי סורג ובריח.